אני חושב, אדם שהוא מאמין, זה המצב הנורמלי. איך אפשר שאדם לא יאמין? אין דבר כזה. אני לא מאמין שמישהו שאומר לי שהוא לא מאמין. זה דברים בטלים ומוטלים. אין מציאות כזאת. בהיותי במחנה השמדה אושוויץ, נעשתה בתוך המחנה סלקציה מיוחדת. אנשי האס-אס שנכנסו למחנה תקעו יתד בתוך האדמה, ועל ראשו הניחו בגובה מסוים מקל, ומי שראשו נגע במקל נשאר במחנה. בצורה כזאת נבחרו להשמדה כמה מאות בחורים. השומרים על הבחורים שבצריף היו אחראים בנפשם על המספר המדויק של הנידונים למוות. היו בין השומרים שהיו מוכנים תמורת בצע כסף לשחרר אחד, ובתמורתו חטפו אחר כדי להשלים את המספר. יהודי שחי תחת השלטון הגרמני, כידוע חלים עליו כל חוקי נירנברג, חוקי הגזע, ובתורת כאלו גם אנחנו היינו תחת שלטון של החוקים האלו. הוכנסנו לעקרונות שבהם דרך כלל מובלים בעלי חיים, בהמות. היינו בדרך למעלה מ-32 שעות. אנחנו לא ידענו לאן שמובילים אותנו, רק ידענו שאנחנו מובלים למזרח, הכוונה לפולין. אני זוכר, אני ישבתי ככה צמוד להוריי, ממש דחוסים אחד לתוך השני. אבא הוציא מכיסו פרוסת לחם ועשה עליה קידוש. אחר כך חילק את הפרוסה לשלושה חלקים, וכל אחד קיבל חתיכת לחם, שזה גם כן קידוש במקום סעודה. ואבא לא שכח שלמרות שאנחנו שרים במצב כזה, צריכים לקדש את השבת. כשהגענו לתחנה סופית ואז נפתחו הדלתות, אני זוכר, הסתכלתי אחורה, במרחק אולי של 500 מטר הייתי בחושך, זה מבניהם שמתוכו מתרממת ערובה גבוהה, ומתוך הערובה הזו נפלטות להבות אש. ולמחרת בבוקר, כשהכניס אותנו אחר כך לתוך המחנה, שאלנו אחר כך איפה אנחנו נמצאים, אז אמרו, המקום הזה נקרא אושוויץ. ושאלתי מה המשמעות של המחנה הזה, אז אמרו לי, פה נכנסים דרך השער ויוצאים דרך הערובה. זה עשו לנו למחרת בואנו לאושוויץ, זה הראשון כאן זה A, אחר כך כתוב כאן 1450. בעיני גרמנים אנחנו תת אדם, ותת אדם אין לו שמות, בני אדם יש להם שמות, אנחנו רק מספרים. וחוץ מזה שאנחנו נחוש את זה יותר, אז קעקו, זה כתובת קעקע, קעקו את זה בתוך הגוף. יש כאן 100 דקירות, אני פעם ספרתי 100 דקירות שדקרו אותי. אנחנו הכנסנו קודם למחנה כולנו ביחד, קראו את זה מחנה המשפחות. אבל זה היה רק עניין של מספר שבועות, ואחר כך עשו בתוך המחנה את הסלקציות. והוריי שהיו כבר, אבי היה בן 60, ואמי קצת יותר צעירה ממנו, הם הוכנסו לתאי הגז, הם נרצחו שם. ומאז נותרתי לבדי. אני יצאתי עם הקבוצה האחרונה של נערים שעברו את הסלקציה, היינו כ-500 נערים. באחד הבקרים ניגש אליי יהודי בתוך המחנה, והוא אמר לי, כתוב בספר תהילים, מקווה אל השם, חזק יאמץ ליבך וקווה אל השם. אז הוא שואל אותי, תגיד לי למה כתוב פעמיים קווה אל השם? לפעמים אומרים לאדם קווה אל השם, אז כפי שאמרתי, זה לא נקלט בכלל. לא שהוא לא מאמין, לא זאת הייתה השאלה של אמונה, אנחנו היינו מאמינים. רק תקווה זה משהו אחר. באותו מצב שהיינו שרויים בו, זה באמת היה זריקת עידוד חזקה מאוד שליוותה אותי, אפשר לומר את עצם היום הזה, מלווה אותי. כשאני ככה שוכב לידו, ואני סוף כל סוף כבר רוצה לסגור את עיניי, כי הייתי מאוד עייף, היינו גם רעבים וגם קר לנו. אז הוא אומר לי, תשמע, לפני שאני סוגר את עיניי, יש לי בקשה אליך, כל לילה אני קובע עיתים לתורה. והוא התחיל ללמוד כמו שלומדים בישיבה עם ניגון, הוא שכח את הכל, שכח את אושוויץ, הוא שכח את הערובות שלו, היו לא רב, במרחק לא רב מאיתנו. הוא יודע רק דבר אחד, שכל מן שעיניו פקוחות, הוא צריך לעבוד את הקדוש ברוך הוא. זה בגדי אסירים שהיו לובשים בחורף באושוויץ, כי זה בד קצת עבה. אני זוכר שטיילנו שם בחצר, הלוך וחזור,
עד שניתנה הפקודה להיכנס. אז אמרתי לאחד החברים, היום זה ליל הסדר. אז התחילו להגיד את ההגדה בהליכה. והליכה הוא בעל פה. ונראה אמרנו, הלך מען יד, כשאנחנו אומרים את זה, את הקטע הזה, אנחנו זוכרים שאבותינו במצרים אכלו את הלחם המסכן הזה שקוראים לו מצה, אבל לנו שום דבר לא היה, אפילו את הלחם מען יד לא היה לנו, כלום, ממש כלום. זה הכל היה רלוונטי. אמרנו עבדים היינו לפרעה במצרים. אז באמת נשאלה שאלה, איך אפשר להגיד משפט כזה? עבדים היינו, עכשיו אנחנו בני חורין, זה המשמעות, נכון? אנחנו היינו עבדים הרבה יותר גרועים, אני חושב, מאבותינו במצרים. היינו הפקר גמור. כשהיום אני מתבונן, אז אני חושב שכן, אפשר היה להגיד. כי אנחנו אומרים למעשה, הוצאתי והצלתי וגאלתי ולקחתי. הוצאתי התבטל, הצלתי התבטל, גאלתי רחוק מאיתנו. אבל לקחתי אתכם לי לעם, זה לא לבטל עולם. שום עם בעולם לא יכול לשבד אותנו, יכולים לעשות איתנו מה שהם רוצים. אבל להפוך אותנו לעבדים, אין דבר כזה. כיוון שאדם שהוא עבדו של הקדוש ברוך הוא, לעולם לא יכול להיות עבד של מישהו. הסדר הזה, שאני יודע אם יש לו דוגמה, אח ורע, סדר בצורה שכזאת, אמרנו לשנה הבאה בירושלים. זה באמת הייתה בקשה מעומק הלב. אני חושב שבזכות אותו שיעור שהיהודי הזה נתן לי, את שער המחנה ואמר שאסור להביט תקווה. יהיה מה שיהיה, תמיד כוון השם, יכול להיות שזה נתן לי את הזכרת עדות, שיכולתי גם מצב כזה להגיד שנה הבאה בירושלים. ועובדה, הכל יכול, זיכה אותי, ובשנה הבאה זכיתי להיות בירושלים. יש לי שניים. יופי, יופי. הלילה שנולד לי נין, עכשיו הבן שלי מטלפן, שעכשיו נולד לא נכד. עוד נין נוסף, באותו יום שני נינים. אסור לנו לשכוח מה שקרה לנו. וכל זה אנחנו צריכים לזכור כדי לדעת איך להודות לקדוש ברוך הוא שאנחנו חיים וקיימים. על אפם על חמתם של כל שונאי ישראל.